רוצים לעשות זום אין לאותו מסמך שהחזיק בידיים שר הביטחון גלנט וראש תחום העולם הערבי רועי קייס. פרטים מעניינים מאוד נכון. שאתה וליאור לוי מפרסמים בעניין הזה. המסמך שאיתו הצטלם גלנט בתרגום לעברית לא מתחבר עם התוכן שהוא מפרסם. זה לא אומר שזה לא קיים במסמך אחר. נכון, תראי, מבדיקה שעשינו ליאור לוי ואני עולה שיכול להיות באמת שיש את המסמך המדובר על אותו מחת חניון ששלח לאחים סימאו במשך המצב קשה, אבל במסמך הספציפי שגלנט מחזיק מדובר על משהו אחר. למעשה המסמך הזה נותן בטעות או שלא בטעות הצצה נדירה לאיך חמאס מנהל את המסע ומתן לעסקה בדרגים הכי גבוהים. שמו של סינואר מוזכר במסמך הזה, בשמו, בכינוי שלו, אבו איברהים, ומדובר על איזושהי הצעה שחמאס קיבל מהמתווכים. למעשה במסמך הזה מפורט איך מבחינת חמאס צריך להיראות השלב הראשון ההומניטרי של העסקה. נטען שחמאס ישחרר 33 חטופים מהקטגוריה ההומניטרית, ושימי לב, גם מפורטים המפתחות של חמאס לשחרור המחבלים. מדובר על 30 מחבלים שישוחררו בעבור כל חטוף בקטגוריית הנשים, הילדים והזקנים, ו-50 מחבלים ששוחררו בעבור כל חיילת חטופה, כולל 20 מחבלים ששבוטים למאסר עולם. מלשכת שר הביטחון נמסר לנו, זה עוד עמוד במסמך. אנחנו נשמח לקבל גם את הדפים האחרים, בערבית כמובן. נמתין, תודה, רועי.